היי, לא סתם. אז היי, באמת, היי, לא, לא משנה. אני אחות של מיכל, יעל, והיא... השתלטתי לה על הערוץ. סתם, מיכל פשוט ביקשה ממני לעשות סרטון של ספרים שאני ממליצה, ושל ביקורת ספרים, כי אני האחות שקוראת מבינינו, מבין כל האחיות. גם האחיות האחרות קוראות, פשוט אני... ממש מקסימה בזה, לא סתם, אי אפשר להגזים, נראה לי. טוב, קיצר, אז אני חושבת שזה עולם אחר. אתה פשוט נכנס לספר ואתה לא יוצא ממנו. תלוי איזה ספר אם אתה אוהב, מתחבר, ואם קורה משהו רע בספר, אז אני מרגישה את זה, ואם קורה משהו טוב בספר, אני גם מרגישה את זה ומחייכת, כמו לא יודעת מה. וזה פשוט... זה עולם שממש טוב להיכנס אליו. וזה לא הופך אותך לשום דבר ולשום סטיגמה ולשום... בכלל לא. זה פשוט אחד הדברים שאני אוהבת לעשות, שיש לי זמן, וכן, לרובנו אין זמן ותירוצים, תירוצים ודברים כאלה, אבל נגיד בחופשים אתה יכול לנסות לקרוא, זה יהיה טוב. טוב, אז אני אתחיל עם ספרים למתחילים, שאני ממליצה עליהם, ואני גם ממליץ על רוב הספרים שקראתי. לא קראתי הרבה, אבל אני מתחילה כל פעם מחדש. למצוא את העולם הזה. הספר הראשון זה ספיידר וויק, עלילות ספיידר וויק, יש כזה גם סרט, וזה בעצם מספר על אחים ואימא שלהם שהם באים לבית חדש ומפחיד, שבדורות הקודמים אז היה שם איש שבעצם מצא עולם קסום, והוא מצא טרולים רעים ויצורים רעים שמנסים לכבוש ולהרוס, והוא מצא גם יצורים יפים, הוא מצא גם את התכונות שלהם, והוא כתב על זה ספר, וזה ספר מאוד מסוכן לפתוח אותו, והבית הזה זה בעצם בית מאוד מיוחד, ויש שם כל מיני יצורים, וכשאתה נכנס לזה, נגיד הסרט, אז אני מאוד התאהבתי, ואז פתאום ראיתי את הספר, וזה בעצם סדרה, ואני קראתי רק את הספר הזה, כן, אני פשוט, סתם, אני פשוט אהבתי, ואני לא אגלה יותר מדי, ו... זה גם מגניב איך שהכריכה בעברית נראית, זה כזה לכו מכאן את הספר סגרו, הניחו אותו, אל תקראו, כאילו כמו בסרט, אז הוא אומר אל תפתחו את הספר הזה, זה דבר רע, זה... אז כן, גם פה, סרט על ספר. טוב, רוב העולם מכיר, יום הנשל חנון, שהוא גם סדרת ספרים, ואני קוראת מתי שיש לי זמן, בעיקר באנגלית, בשיעורי האנגלית, אבל כבר התקדמתי בספרים. וזה ספר גם למתחילים, הוא ספר שמאוד נוח לקרוא באנגלית ובעברית, והוא מספר על ילד שעובר את החטיבה, וכנראה גם את התיכון, אני לא קראתי את כל הספרים, יש שם ספרים. מספר על ילד, בן, ואיך הוא מתמודד עם הבגרות, גיל ההתבגרות, ועם כל האנשים שמסביבו, אמא שלו, אבא שלו, כל ספר זה גם רואים שהוא עומד מול מישהו אחר, כאילו בספר הזה הוא עומד מול חבר שלו, ראו לי, ראו. וזה מספר את הסיפור שלהם. ואחרי עכשיו לעבור לספרים קצת יותר מתקדמים. אז הספר הראשון, כל העולם כמעט מכיר, שוב, אשמת הכוכבים, שזה מספר בעצם על חולי סרטן שמתאהבים, וכל הדברים ביניהם, ואיך היא מתמודדת עם הקשיים שלה, ועם הסופר שהיא אוהבת, והאכזבות שהיא מגלה, וזה יכול להיות ספר מאוד קיצ'י וכזה, זה לא אמיתי, אבל... תמיד אתם צריכים לזכור שאתם רואים סרט או ספר, לזכור שבעצם הסרטים והספרים נוצרו על החיים. זה פשוט, זה על החיים. זה רק יותר מוחצן ורק יותר. אבל זה בעצם על החיים. וזה פשוט נותן תקווה. והספר הזה מאוד עצוב, אבל הוא גם יפה. ואני ממליצה לקרוא אותו. פרסי ג'קסון, שזה גם סדרה. אני חושבת שיש עוד סרט, כן, יש עוד. ספרים. אני התחלתי רק לקרוא את הראשון, ועוד לא סיימתי אותו. אני מבזמן התחלתי, אבל בסך הכל ההתחלה שקראתי אז מאוד אהבתי, מאוד. ואני לא סיימתי לקרוא אותו, אז אני לא יכולה להגיד הכל, אבל זה בעצם על אלים ועל ילד שהוא שייך בעצם לאלים, והוא הולך וחוקר את זה, ויש כל מיני... בכל ספר יש דבר אחד שהוא צריך למצוא, תעלומה. ויש לו חברים שעוזרים לו, חבורה, והוא מגלה כל מיני דברים חדשים על האלים. גם סרט, הדמויות, הרעים, הטובים. זה מגניב, אני גם מאוד אוהבת את המיתולוגיה, אז בכלל, אהבתי. הנה, חצי ילד, חצי אל, גיבור מושלם. ואז זה גם סדרה. אז זה הסדרה של משחקי הרעב, וזה עובד לחקיה. שאני קראתי את הספר הזה בכיתה ו', ובכלל,
זה הספר הראשון שקראתי, לא זה, הראשון, משחקי הרעב. חברה שלי הכירה לי אותו, היא זאת שפתחה לי את המקום לעולם הספרים, ואני מודה לה עד היום. ספר, זה השלישי, אבל אני בכלליות, משחקי הרעב זה ספר מאוד חולני, האמת. אבל אני מאוד אוהבת את זה שזה מקשר לחיים, שלא הכל מושלם בכלל לא, ולא יהיה אף פעם. ואנחנו צריכים לעבור דברים, ואנחנו צריכים גם לעזור לאחרים, ונגיד היא פה עשתה דברים בשביל אחותה, כי כל מה שהיא עשתה בעצם, איך שהיא התחילה את הכל, זה התחיל מזה שהיא רצתה לעזור לאחותה, לעזור למשפחה, יש בה ספרים ערכים שאנחנו צריכים רק לגלות, וזה ספר על מישהי שהיא במשחקים, שבארץ שלהם זה ארץ נוראית, שעושים משחקים, שהורגים ילדים כל שנה, ואז מתחיל בעצם בספרים הבאים, מרד, כי אנשים ראו בה תקווה, היא הביאה להם תקווה, בזה שהיא כאילו התמרדה, והיא בעצמה לא ידעה שהיא מתמרדת. ואני מאוד ממליצה על הספר הזה, ואולי אני קצת לא הכי אומרת לכם דברים, ואתם כזה לא מבינים אותי, כי אני בן אדם לא מובן בכלל, אבל סך הכל, כל הספרים שעכשיו קראתי, אני מאוד אהבתי. הספר הבא הזה, מחפשים את אלסקה, שאותו יש לי שנוי במחלוקת עליו, בעד, שזה מגניב ש... הוא יודע מילים של אנשים, מילים אחרונות, וגם יש פה כל מיני דברים על החיים. זה באמת, זה בעיקר על החיים. קיצר, אהבתי את זה שזה קשור לחיים. יש פה כל מיני דברים על חיים, איך לצאת מהמבוך הזה של החיים, מישהי שיש לה בעיות. לא אהבתי אבל את זה שהם משנים ושתים כל הזמן, כי אני נגד החברה כזאת, והוא כאילו הפרייר שלהם, והוא כזה נשמע לו קול, וכאילו הם... כזה באו אליו סתם ככה, כי אם הוא לא היה עם מישהו היה בחדר, יש לו שותף לחדר שהוא בעצם הכיר לו את כל העולם הזה, אז הוא כאילו היה פחות, הוא לא היה מישהו. ספר טוב, ספר של אמא שלי פה גם, שזה על הערה במושב עולים, זה קשור לארץ, אבל כן, זה פה. הספר הבא זה אסון בעלך, שאותו לא קראתי, קראתי את הגרסה של הבת, זה הגרסה של הבן, שהגרסה של הבת זה אסון יפה יפה. ספר קצת, כאילו, יש בו תיאורים, אבל אני אהבתי את הסיפור האהבה בעצם, שזה כמו שאתם רואים בסרטים, מישהו רע ומישהי שבסדר שמנסה להתחמק בעולם הרע, ואז היא הופכת אותו בעצם למישהו טוב, והוא כן מתאהב, הוא כאילו סטיוטיוני, איך שלא אומרים את המילה הזאת, והיא גורמת לו לאהוב אותה, רק אותה, והוא עושה הכל בשבילה, ויש איזה, יש לו עוד עניין, הוא גם מתאבק, והכל, אבל יש הרבה בעיות, ועד שרואים מה קורה, תראו בהמשך, ויש הרבה ריבים והרבה בעיות ביניהם, ובסך הכל, ספר ממש טוב, אני חייכתי, ואת הספר הזה פשוט לא יכולתי להפסיק לקרוא אותו. הקטעים של אהבה, לא מהקטעים של... הספר הבא, זה, והאחרון, מפוצלים ומורדים. אז מפוצלים זה הספר האחרון שקראתי, שגם עליו יש סרט. אני מאוד אוהבת אותו, הוא מספר על העתיד, שהייתה מלחמה נוראית שכל העולם נהרס, ורק נשארו קצת אנשים בשיקגו, העתידנית, אז יש טקס בחירה שהם מגיעים לגיל 16 והם בוחרים איזה פלג להיות, כנות, אוריינות, הקרבה עצמית, אומץ לב וידידות, וכל שנה יש טקס בחירה והם בוחרים לאן להשתייך, והיא בעצם מפוצלת, שזה משהו שרוצים להרוס, להרוג, שלא יהיה כזה דבר מפוצלת. למה מפוצלת? זה מישהו שלא משתייך לפלג אחד ממה שאמרתי, יכול להשתייך לכמה פלגים. והאנשים שבעצם יצרו את התוכנית של קבוצות, אז לא רוצים שיהיה מישהו שהוא יכול להיות בכמה דברים. הוא רוצה שיותים לדבר אחד, שהוא יהיה כמו חייל שלהם, שהוא כאילו יוכל להקשיב, נגיד, שהוא פשוט לא יוכל לחשוב מחוץ למה שהוא. כמובן שזה קצת וואו, כאילו, זה הורס את מי שאתה, כי... אנחנו בעולם שלנו, אנחנו יכולים להיות גם כנים וגם לא כנים ולהיות שידידים וזה וזה, אבל זה מסתמך על יותר נוקשות בעניין הזה. אם כבר נוקשות, אז זה הכינוי של שלה בספר, תוכלו לראות. וזה גם סיפור אהבה, זה גם מלחמה, זה גם עצוב. זה גם איך היא בעצם מתקבלת, כי יש גם שלבי קבלה למקום, לפלג שהיא רצתה להשתייך אליו. ו... זה גם לא יכולתי לעזוב את הספר הזה באמת.
כל הספרים שבעצם הצגתי לא יכולתי לעזוב, חוץ מאיזה כמה שלקח לי זמן איתם. וזה הספר השני בסדרה, ראשון אחד, שזה מורדים והשלישי זה נאמנים. ומורדים אני עכשיו קוראת, וזה בעצם מתחילה מלחמה. אני לא אגיד למה, כי כבר דיברתי על הראשון, אבל יש מלחמה, כן, יש מלחמה, והיא וחבורת אנשים שהם מנסים לפתור את הבעיות של המלחמה, ואני כרגע רק התחלתי את הספר, אבל אני יודעת שזה מדבר על המלחמה, ואמרתי את המילה מלחמה הרבה פעמים כרגע, אבל כן. זה גם על הסיפור הבא, ואני רק התחלתי לקרוא אותו, אבל בסך הכל אולי לא הייתי נשמעת ממש מופלת בסרטון הזה, אני יכולה להגיד לכם.